שבת פרשת בהר, שבת שעוסקת, הפרשה עוסקת בשמיטה והיובל, אבל אי אפשר לעלות בהר בלי לסגור משהו מהפרשה שעברה ביחס לגויים. מופיע שרבי את הפרי הראשון שלו הביא לאנטונינוס, את הקישויים. אנטונינוס היה קיסר נציב רומאי. התקשרים שלנו עם הגויים, דרכי שלום, זה להתנהג ראוי, אלא מה? שלהלכה נפסק שבדברים שקשורים לביטחון, כמו חומות ירושלים, כמו עמת המים, וזה אסור שותפות של הגויים בבניין. וזה מסיבות בעיקר ביטחוניות. אנחנו לא יכולים לתלות את הביטחון שלנו רק על אומות העולם, אלא על עצמנו. אז זה משלים את התמונה של הפרשה שעברה בהקשר של יחסינו לאומות העולם. פרשת השמיטה, פרשה נפלאה, אנחנו פה בתוך מטה דובדבנים, גודגדנים, אנחנו מתנדבים פה בעבודה חקלאית בתליש גודגדן, תליש כי עם שתי האצבעות האלה תולשים, לא כותפים, במושב מעון, דרום הר חברון, השנה יש שפע של יבול, למרות שלא היה שלג, לא היה מספיק אולי מנות קור, אבל היה ברכה גדולה, ו... אנחנו יודעים שיש מצווה, קראנו את זה בפרשה שעברה, וקוצרכם את ציר ארציכם, לא תחלה פאת צדך וקוצריך, ולקט כצירך לא תלקט. זה צריך להשאיר פאה, ופאה זה מדאורייתא אין לה שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור הפאה, אבל מדרבנן קבעו אחד מ-60, דהיינו על כל 60 עצים צריך להשאיר עץ אחד לתת לעניים. מופיע ברמב״ם, מה עושים כשאין עניים? עניים לא באים, לא מגיעים פה למעון עניים. האם אני צריך להשאיר לקט שכרי הפאה? אומר הרמב״ם, על פי הגמרא במסכת חולין, שלוי זרה קצר וחיפש עניים ולא היה. אמר לו, אתה לא צריך להשאיר את זה לציפורים ולעטלפים. זה כתוב שצריך לעני ולגר תעזוב אותם, ולא לעטלפים לציפורים. לכן בימינו לא מקיימים לצערי מצוות פאה. פרט לארגון שנקרא לקט ישראל, שעושה עבודה חשובה, והוא מלקט פירות, וירקות שחקלאים מנדבים או שלא כדאי להם לקטוף ודואג שזה יגיע לעניים. אבל המצווה עצמה, דיינו לעזוב לעניים, שהם באים בעצמם וכותפים, גם בדובדבנים צריך להשאיר פאה. אז כותב על זה הטור שיש כן עניין לחפש עניים, אפילו אולי להודיע בערד שיש פה עצים ושאנשים יבואו לתלוש להם גודגדנים. לעומת זה, מצוות השמיטה כתוב ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. זאת אומרת, במצוות שמיטה, פירות השביעית, יש להם קדושה והם מיועדים לאכילה לא רק לנו, גם לבהמות וגם לחיה. זאת אומרת, מעניין אותנו הצבי שעכשיו מסתובב בשטח, שנה שמינית, מתחיל החורף, יורד גשם, אין לו כבר מה לאכול לצבי. פחות או יותר באזור י' ז' מר חשבן. אז אסור לי, לפי ההלכה, לתת לבהמות, ברפת, בדיר, לתת מהאוכל, מהקש, כל עוד כאשר אין לצבי מה לאכול. זאת אומרת, שמיטה עניינה הוא משהו כללי הרבה יותר, דהיינו כל המציאות שהכל הפקר, כל השדה הוא הפקר, היא מצווה קשה ביותר לקיום. שנה שלמה, לא כמו שבת, זה יום אחד בשבוע, שנה שלמה, לא זורים, לא קוצרים, וכל מה שיש זה מה שיש בצורה טבעית, בעצים, זה גדל לבד, אבל אסור לזמור בקרמים, בלי זמירה, מקבלים פירות לא משובחים. יש הכרח חקלאי לזמור ולעשות כל מיני פעולות. שנת שמיטה, שדך לא תזרע, כרמך לא תזמור, את ענבי נזיריך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. ועל המצווה הזאת כתוב, על מי ששומר שביעית, גיבורי כוח עושי דברו. שנה שלמה, לא לעשות שום פעולה חקלאית שמתפרנס מחקלאות, זה קשה מאוד, צריך להיות גיבור כוח. אבל זו מצווה שבאה לייצר מציאות חדשה. אומר הרב קוק במאמר שבת הארץ, שהמצווה הזאת באה לייצר מצב שאין קפיטליזם חזירי ואין סוציאליזם בינוני, אלא איזון. תחרות, כן, שש שנים עובדים קשה, מתחרים, שנה שביעית אין תחרות, אין קנאה, הכל של כולם. ככה מסביר הרב בהקדמה לשבת הארץ, וגם בשפת אמת אומר שעניינה של המצווה הזאת הוא להביא לאחדות בעם ישראל, שיד עניים ויד עשירים שווה.
אחת הבעיות הכי קשות בחברה זה פערים גדולים בין עשירים ועניים, והשמיטה באה, והיובל כמובן, ליישר קו. היובל אפילו מייצר מציאות שבה כשמוכרים בית, אחרי 50 שנה אדם נאלץ למכור בית סיבות כלכליות, אחרי 50 שנה הבית חוזר אליו, מחר את השדה שלו, השדה חוזר אליו, וכמובן זה מוריד את מחיר השדות, זה גם יוריד את מחיר הבתים, כי הקנייה תהיה רק ל-50 שנה, והמחיר יהיה לא לנצח, אלא על פי 50 שנה. אז זה כמובן רעיונות אידיאליסטיים, עתידיים, שבימינו לא מתקיימים, כיוון שלא כל ישראל אדמתם, צועד מוקדם, אבל לחוש את המצוות התלויות בארץ, איך הן בונות לנו קומה בקומה הפרטית שלנו, כאנשים שלעני ולגר תעזוב אותם, ובשמיטה שנה שלמה, שנת שבתון אל הארץ, הכל הפקר, וזו שנה מיוחדת במינה. אז שנזכה להתקדם בתהליך ישיבתנו בארץ, טבעימו ותטעימו, לטעת עצים, כרמים, דובדבנים, ובסוף שגם ונתתי שלום בארץ. המשימה היא להגיע לשלום, וכרגע אנחנו במלחמה, אבל היעד של המלחמה הזאת הוא להגיע לשלום על ידי זה שנחריט את אויבינו. אנחנו מאחלים לחיילינו בדרום הרצועה המשך לחימה טוב, חשוב, כדי להכריע את הטרור. שבת שלום.